שמיר, אתה בא? כן. אני קסנתי לחזור למשנה. כמה זמן יש לנו? צריכים כבר להיות מוכנים. תודה על מה מתכוון לדבר איתנו? לא, אני רק מצלם אתכם. בוא, תתיישב כאן. גש? כן, נמור כבר 3 שנים מאז. בבקשה להיות בשקט, אנחנו מתחילים שילוט. לכם חיילי צבאות השם, מה שלומכם? לא עבר הרבה זמן מאז שנפגשנו יחד במעמד האדיר ביד אליהו. מעמד ומפגן מלא עוצמה, שבו נפגשנו 10,000 חיילי צבאות השם מהסניפים השונים ברחבי הארץ. והנה, שוב אנחנו נפגשים כאן. שלום פולה. שלום מנחם. אני חייב לספר לך, אני לא מפסיק לקבל תגובות מדהימות על יום צבאות השם. אני מאמין שגם אצלך הדבר דומה, שתף אותי. מה אתה שומע? אני שומע שמחה, אני שומע חיות חסידית, אש בעיניים. אחד האבות שפגשתי במהלך השבועות האחרונים סיפר לי שהוא ישב עם הבן שלו ממש לידו בתוך המעמד הנפלא הזה, והוא הרגיש שהנה הרבי מלך המשיח מתגלה. בהחלט. ממש מזדהה עם מה שסיפרת. זה צריך תמיד להיות לנגד עינינו. ההתגלות בפועל ממש. תשמע, אני כבר רוצה להראות לחיילים את התמונה שבחרת מתוך התמונות שקיבלנו מהמעמד הגדול. הנה, תסתכל כאן. איפה? כאן למטה, במסך. וואו. מעניין אותי, למה בחרת דווקא את התמונה הזו? מתוך כל התמונות, דווקא אותה? במהלך יום צבאות השם, היה את הרלי, את המחזמר, את החידון, שבכולם היה עם ספק הנאה גשמית. בתמונה הזאת, כשאני מסתכל בה, אני בעצם רואה שהחיילים הבינו לאיזה יום הם הגיעו. יום צבאות השם, יום שכולו רבי. התקשרות לרבי. ומחיילים נאמנים אנחנו עוברים לשניים שכבר ממתינים לנו. שלום להם, מוישה מאיר ויוסף יצחק. אני רואה שאתם כבר נרגשים ומוכנים לצילום. אתם בטח שואלים את עצמכם למה הזמנתי אתכם. אז כבר נחזור אליכם, תמתינו בסבלנות. אתם תדעו כבר את הכל. פולה, אני עובר ישר אליך ולעמוד התורה. החודש יש לנו שיחה של הרבי מלך המשיח שהיא גם סיפור. סיפור? כן. אנחנו אחרי חג הפסח. ומתקרבים לפסח שני, אני חושב שאין זמן מתאים יותר מלשמוע שוב את סיפור המצות של אבא של הרבי. זה סיפור חשוב מאוד. רב לוי יצחק, אביו של הרבי מלך המשיח, היה רבה הראשי של העיר דנייפו טפרובסק. הגיע הזמן לפני חג הפסח, והיו צריכים קמח למצות. השלטונות פנו בבקשה לאביו של הרבי שיקבל על עצמו את המשימה לתת השגחה על הקמח. Так отец ответил, что он с большой радостью возьмет на себя эту обязанность, но с одним условием, которое само собой понятно, через то, что он поставит своих машгихи, и они будут наблюдать, что пшеницу, которая будет перемелена на муку, кошерная, без воды, и также весь перемол, меление муки будет также без воды. מנחם, כשטוחנים קמח ללא מים, התהליך מורכב ויקר יותר. אבל זה היה התנאי היחיד שאביו של הרבי הסכים לתת את ההכשר. זה נורא הרגיז אותה. Так он им ответил, что согласно Конституции, и согласно его совести, и согласно совести каждого нормального человека, если он дает удостоверение, что это кошерно, он должен быть убежден в этом. И никто не может его заставить. הם שלחו אותו והגיעו איתו עד לנשיא כדי לשכנע אותו. אבל אבא של הרבי לא הסכים בשום פנים ואופן ועמד על עקרונותיו. ובאורח פלא, הם שינו את הגישה ונתנו הוראה מפורשת לא רק לאפשר להם לעשות את עבודתם, אלא אף לעזור להם. הסיפור מוכר, אבל כל פעם שאני שומע אותו, אני מתפעל ממנו מחדש. בדיוק. וכשחייל בצבאות השם נצמד אל הוראות הרבי בלי שום חשש, זו התפעלות אמיתית. בהחלט. ומעמוד התורה לתפילתו של חייל, כמה התגעגענו אליו. מנחם וייגל, שלום.
שלום מנחם ופולה. אתה ביקשת לקחת ניגון ולהמחיש לנו אותו. והחודש, בהמשך לגבורה של רב לוי יצחוק, אתה לקחת את הניגון נית נית ניקבו. בבקשה. בתקופת החסידים הראשונים, היה נהוג לקחת ולברר שירי עם רוסים ולהעלות אותם לקדושה. אחד מהם היה ניגון נית נית ניקבו. נית נית ניקבו אמירו. המילים מהם נית נית ניקבו, כמו מבוגע עד נבו. והפירוש של המילים הם נית נית ניקבו, אין אף אחד. כמו מבוגע עד נבו, יש רק את השם אחד. בתקופת לימור הרייץ, בזמן השלטון הקומוניסטי ברוסיה, הניגון הפך להמנון שליווה את שמירת התורה והמצוות במסירות נפש. עשה עבודה יפה, מנחם. מנחם שלנו תמיד מפתיע. רציתי לספר לך משהו. אתה יודע, לפני כמה ימים עברתי פה, מצאתי את הקופסה הזו. שמתי בה מטבעות, החלטתי להפוך אותה לקופה. מה דעתך? יפה מאוד, להפוך כל דבר לקדושה. אתה יודע מה היתרון בה? לא. הרי התורה של הרבי, להניח קופת צדקה במקום בולט בחדר, אתה בוודאי מכיר. כן, כדי שתראה אותה ויהיה לך חשק מיד לתרום. אז כשהקופה שקופה ורואים את המטבעות, אתה רואה כמה תרמת ו... גם כמה חסר כדי לתרום ולמלא אותה עוד יותר, החשק שלך לתרום גדל יותר. אז קדימה, בוא נתרום. גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. בהחלט. גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. לפני 3 שנים, בתוכנית מספר 22 של הרלי, עשינו תוכנית מיוחדת על הרמב״ם. אתה בוודאי זוכר. בצילומים השתתפו 3 ילדים מצפת. בסיום הצילום, בחזרה הביתה, הרכב שלהם עבר תאונה, בנס גדול. הם יצאו רק עם פציעות קטנות. ברוך השם, לא ידעתי מזה. מדוע אתה מספר לי את זה? כבר מזמן רציתי ליצור איתם קשר שוב. הם גדלו, אחד מהם כבר עלה לישיבה, אבל 2 מהם נמצאים איתנו. שלום שוב למוישה מאיר ויוסף יצחק. נו, איך אתם מרגישים עכשיו? אתם בכלל זוכרים משהו מאז? כן. הם היטב את הנס. רכב אחד נתקע בנו חזק וגרם לנו להתהפך. אני קיבלתי מכה חזקה לעדיין, אבל נשאר לסמן קטן וברוך השם הכל בסדר. החודש בתאריך י"ג אלייר יחול יום השנה, יום היורצייט של אחיו של הרבי מלך המשיח, רבי ישראל הרלייב. מקום הציון שלו בצפת עיר הקודש, ואנש והתמימים בכל שנה עולים לקברו. אנחנו כאן במערכת תוכנית הרלי, רצינו לעשות השנה משהו שעדיין לא היה, ואתם מסוגלים לעשות אותו. אנחנו רוצים שתארגנו שם כנס של צבאות השם. מה אתם אומרים? וואו, איזו משימה. כדי שנצליח. אל דאגה, אל דאגה. הצוות שלנו יעזור לכם בכל מה שתצטרכו. בסדר גמור, תודה מנחם. ציפית על כזה דבר, נכון? ממש לא. אתה יודע אם צלם אותנו? כן, אני מלווה אתכם לאורך כל המשימה. אז מה אתה אומר? מה נעשה? יוסף יצחק, סיימתם? אתה יכול לבוא רגע? רגע הבא. לך, אבא שלך קורא לך. אני בינתיים עכשיו ממש. יוסף יצחק, אתה בא? כן, אבא, אני כבר בא. וכעת, לחידה החודשית. פולה, אתה מוכן? כן. כרגלנו, לפני שניגש לחידה של פולה, נפרסם לכם את שם הזוכה בחידה החודשית, והפעם, שימו לב, זוכה, חיילת בצבאות השם, רבקה פרל מקריית מלאכי. מזל טוב. צוות, אם אפשר כבר להכניס את הכתובת שלה למערכת, לדאוג שהפרס יצא אליה, מצוין. הפרס כבר בדרך אלייך, מזל טוב. אז כעת פולה, בוא נשמע את החידה. מוקדם יותר שמענו את השיחה של הרבי על אביו, רב לוי יצחק,
והייתי רוצה לשאול אתכם ילדים, איכן מופיע פסוק בתורה שבו התורה מכירה לנו לא להקשיב להורים? חומש בראשית, פרק למד א', פסוק למד ה', חומש בראשית, פרק למד ז', פסוק י' א', חומש שמות, פרק כ', פסוק י' א', חומש ויקרא, פרק י' ת', פסוק ג'. תודה פולה. אני מזכיר לכם חיילים, רק תשובה אחת מתוך התשובות נכונה, וכמובן כל תשובה שטענו דרך הטלמסר של צבאות השם, מזכה אתכם בנקודות חשובות. ואולי תזכו לעלות בדרגה בדיוק כמו החיילים ברשימה הבאה. בדרגת רב טוראי שני, החייל יוסף יצחק ארביר מכפר חבד עם 107 נקודות. החייל בצבאות השם ברוך צבי כהן מכוכב יעקב בדרגת סמל ראשון עם 407 נקודות. והחייל מנחם ברוך ורדי, נשמע מנחם ברוך, מחיפה בדרגת רב סמל ראשון עם 701 נקודות. אלו שעולים בדרגה בוודאי מתכוננים לעלות על הבמה ביום צבאות השם, שבשנה הבאה כמובן יערך בבית המקדש בירושלים. הנה הגענו, זו הכניסה. תכניס ציציות. להכניס? משמר, אני לא חושב שאנחנו צריכים להתבייש בציציות שלנו. להתבייש? חס ושלום. אז למה להכניס? המתים לא יכולים לקיים את המצווה הזאת עכשיו, ואת שאר המצוות, בשמיים. ואם נלך עם ציציות בחוץ, זה יפגע בהם שהם לא יכולים לקיים את המצווה הזאת. טוב, אז בואו נכניס. אתה יודע איפה הציון? אף פעם לא הייתי כאן. הייתי כאן לפני הרבה זמן, עם אבא שלי. זה קרוב לשביל, לא זוכר בדיוק איפה. נראה לי שמצאתי. זה זה? תראה לי. זה. יש כאן הרבה רחוב ואבק. יש לך נקות כאן. ישראל אבינייב. דובר. ויצחק. דור הביא לקות קדישת אדמור. בצמח צדיק. מה זה? נראה לי שמצאת לך חוברת משנה. תוכל ללמוד ולהיבחן בתלמוד תורה. תראה לי. וואו, זה יופי. אבל זה לא שלנו. אז למה נראה לך השאירו את זה כאן? למה אתה חושב שהשאירו את זה כאן? אולי זה נאבד למישהו? אבל נראה לי יש כאן שם של מישהו. אפקר. אפקר? אפקר. אנחנו עוד מעט מסיימים את הצילומים היום באולפן. מחר בעזרת השם נעשה שאלה בהפתעה, וגם החודש שני תלמודי תורה שיזכו לביקור תוכנית הרלי. נראה קודם מי יזכה. פולה, אולי אתה תעשה הפעם את ההגרלה. בשמחה. אני חושב שזו הפעם הראשונה שהחיילים צופים בהגרלה עצמה. בואו נראה מי הם שני התלמודי תורה שנזכה כבר מחר לבקר אותם. יפה מאוד. נו, מי הם שני הסניפים שזכו? אשאיר את זה למחר. שלום ילדים, אני רוצה לספר לכם איך מכינים יצירה נפלאה לכבוד ל"ג בעומר. את המלאכה אפשר לעשות עם ילדים שבאים לתהלוכות קטנות או סתם כך בבית. לצורך ההכנה נדרשים החומרים הבאים: נייר צלופן בצבעי האש, כחול, אדום, צהוב או כתום, שמינית בריסטול בצבע שחור, קרטון בגודל של צלחת גדולה, מהדק וסיכות, נייר קרפ בצבע חום, מספריים ועיפרון. להכנת היצירה יש לגזור את נייר הקרפ כשהוא מקופל לכמה חתיכות. כעת פיתחו אותו, קפלו ונסו ליצור צורה כזאת.
זהו הקרש של המדורה. הניחו אותו על המשטח והדקו אותו בשני צידיו. כך גם את השני והשלישי. כעת לוקחים את נייר הצלופן, חשוב מאוד שהוא לא יהיה סימטרי. תוכלו לחתוך את הקצוות בעזרת מספריים. את הצלופן מכניסים מתחת לקרשים, מרימים את שתי הקצוות ומהדקים אותם אחד לשני. כך מכניסים את שאר הצלופנים באותה צורה. מתחת לקרשים ומהדקים את הקצוות. אם הצלופנים גדולים, הלהבה של המדורה תהיה גדולה יותר. עכשיו הגיע הזמן לאחדות. לוקחים את שמינית הבריסטול ומקפלים אותה לחצי, ואז שוב לחצי, ושוב לחצי, שלוש פעמים. לוקחים את העיפרון ומציירים חסיד. את הציור מציירים בצורה שהרגליים והידיים של החסיד יגיעו לקצה של הדף המקופל. עכשיו הגיע הזמן לגזור. גוזרים מסביב לגוף של החסיד בצורה כזאת. תיזהרו לגזור רק על הקו שסימנתם. עכשיו אפשר כבר לפתוח את הדף. והנה, מה קיבלתם? חסידים באחדות. עדקו את הרגליים של החסידים סביב המדורה. אם חסר לכם חסידים, תמיד ניתן להוסיף בעזרת עוד שמינית בריסטול. והנה לכם מדורת ל"ג בעומר מרשימה. יהי רצון שמל"ג בעומר הזה, כשנהיה כולנו באחדות, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אני חושב שאם הילדים ישבו על המדרגות זה יהיה מצוין. רק צריך לפרסם בזמן שהרבה ילדים יגיעו לכנס. כן, עשר. מה עשר? אתה מקשיב לי? לא, אני פשוט לא מבין. מה זה החוברת הזאת? עשר משניות האלו. אולי זה כתב סתרים. כתב סתרים ומשניות? רגע, ואיזה ראשי תיבות? ראל בנשמה. ישראל בנשמה. לא הבנתי. זה השם של אח של הרבי, ישראל הרי לב, ותהיה נשמה. אולי נעשה הגרלה על הדפים האלו? הגרלה? אני לא בטוח שאני רוצה לוותר על זה כל כך מהר. שלום לכם, חיילי צבאות השם, ואנחנו כאן עם צוות הרלי לפינת שאלה והפתעה. אתם מוזמנים כעת לחצר, כעת כולם לחצר. בסדר, מנחם, אנחנו רוצים להתחיל. האם אתם מוכנים שם בסניף השני בכפר חב"ד? גם אנחנו מוכנים. אוקיי, החייל הראשון שאני רוצה לשאול... ברנדלר. בילשנסקי, בבקשה. אם חסר לחייל מורל, חסר בניצחון שלו, נכון או לא נכון? המורל לא כל כך חשוב במלחמה ואפשר לנצח גם בלעדיו, נכון או לא? אחת מההנהגות שמאפיינות חסידים היא שמחה. נכון או לא? נכון, יפה מאוד, תן לו פתק. אצל הרבי הדגש הוא על ניגוני שמחה, למשל בהתוועדויות וכשיוצאים לתהלוכה. אין שום קשר בין זה שחיילי צבאות השם יוצאים למלחמה בשמחה, וזה שחיילים רגילים בצבא יוצאים ממרש, נכון או לא נכון? שרבי. אדם לא יצליח בחיים לעולם אם הוא לא יהיה כל הזמן בשמחה. השירה לפני היציאה לקרב מראה שיש לחיילים מורל גבוה לנצח. נכון או לא נכון? יפה מאוד, תן לו פתק. אדם שמח גם אם ייתקע בקשיים. בגלל ששמחה פורצת גדר? בגלל ששמחה פורצת גדר, הכל ילך לו כמו שצריך. חייל בצבאות השם צריך להיות בשמחה ולא קשור כאן הדוגמה האישית שלו. נכון או לא נכון? לא נכון. חייל בצבאות השם צריך להיות דוגמה חיה של חייל שמח, נכון או לא נכון? כאשר אדם שמח ומלא חיות, כל מה שהוא עושה מצליח, נכון או לא נכון? נכון, יפה מאוד, תן לו פתק. גם אם חייל אחד עצוב עם כתפיים שמוטות... זה לא אומר שכל הצבא הוא כזה. חייל עצוב עם כתפיים שמוטות מראה שהצבא שלו לא משהו, נכון או לא נכון? הרמטכ"ל לא קשור לחיילים, וגם אם הוא אומר להם דברים, זה לא אמור להשפיע עליהם. חייל בצבאות השם צריך להתפלל, ללמוד, לעשות מצוות ושמחה כדי לסחוף אחריו עוד חיילים, נכון או לא נכון? הרמטכ"ל של הצבא שלנו
הוא הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא מלווה אותנו על כל צעד ושעל. נכון או לא נכון? יפה מאוד, תן לו פתק. הקדוש ברוך הוא מברך כל חייל באופן אישי שיצליח להתנהג כמו חייל ויצליח במלחמה. המטכ"ל של הצבא שלנו אומר לנו, ההצלחה של הצבא היא ההצלחה שלכם. נכון או לא נכון? יפה מאוד, תן לו פתק. כאשר חייל שמח והקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שמח במעשים שלו וזה נותן לו עוד חיזוק לעבודה. הקדוש ברוך הוא מברך כל חייל באופן אישי שיצליח להתנהג כמו חייל וינצח במלחמה, נכון או לא נכון? יפה מאוד. חייל שמח לא צריך גם קבלת עול, שזה רצינות וקיבוץ. אי אפשר, פשוט אי אפשר גם להיות בשמחה ובהתרחבות וגם בקבלת עול ביחד, נכון או לא נכון? אם שמחים הרבה, אז לא מגיעים להוללות, נכון או לא נכון? כאשר חייל נמצא בשמחה, אזי ליצר הרע אין שום שליטה עליו. נכון או לא נכון? נכון, תן לו פתק לרוזנברג. דווקא הקפדה ביתר שאת על תורה ומצוות מביאה עוד יותר שמחה. נכון או לא? כן? נכון, תשובה נכונה. נו, איך היה? חזרת מהר. ברוך השם, כפר חב"ד, יחסית קרוב. אותי הכי מעניין לראות מה קורה עם החיילים שלנו במשימה בצפת. תגדיל את המילים אח של הרבי מלך המשיח. עדיף להגדיל את כן הציבות השם. משמעיר, בוא רגע. משמעיר, אבא שלך קורא לך. אבא, אני בא, שנייה. אתה חייב ללכת אליו. יש, אני בא עוד שנייה, תדאג. אבא שלך יותר חשוב מהמודע שלנו? פתאום. אז למה אתה לא הולך? מה נהיית פתאום? קפדן הורים? בטח. אבא, אני בא! צריכים לזרז, צריכים להגיע היום עוד לציון. אתה שומע? תראה מי כאן. מי האיש הזה? נראה לי שהוא מחפש משהו. למה אתה מתכוון? הוא לא מחפש את המשנות שמצאנו. יושב? אבל כתוב על זה אפקר. עושה את זה לשבת המידע? אל תראה לו את זה עד שהוא נותן סימנים. היי יהודי. מה אפשר לעזור? מחפש משהו? לא. אתם איבדתם משהו? אני פשוט נמצא פה רוב שעות היום, אני מחדש את הקברים שהכתב נמחק מהם. אוי, איזה מזל. מה אתם עושים כאן? אנחנו מתכננים כאן כנס ילדים, ליד הציון של רבי ישראל אריה לייב. ברצינות? אני בדרך לשם. באמת? אתה מנקה אותו לכבוד עוד ג' יר? אתם יכולים לעזור לי? כן, שמחה. לאט לאט, זה לא מתאים לרוץ פה. דבר ראשון, אנחנו צריכים להסיר את האבנים מהציון, אז תיכנסו, תיכנסו פנימה. אתם יכולים גם מכאן וגם יש מסביב שער, אולי עדיף מהשער. הדבר הראשון, עם המטאטא, תוריד את האבנים. יופי, אז בעצם זו הפעולה הראשונה שאנחנו עושים. אחר כך תנקה את האבק עם המטאטא, בבקשה. תנסה עם המטאטא להיכנס ממש בחריצים של האותיות. זו זכות גדולה, אתם יודעים? יפה מאוד.
עבודה נפלאה. איזה כנס אתם עושים פה? נתנו לנו משימה לעשות כנס ילדים, כלומר פסוקים ומשנות, כאן בציון שלך של הרבי. זה יהיה ביום שלישי, י"ג אייר, יום הסתלקותו. ומה אתם יודעים עליו? לא הרבה. בואו, אני אספר לכם. לרבי יש שני אחים. אחד, רבי ישראל אריה לייב, ורבי דובבר. דובבר נרצח על ידי הנאצים יימח שמם בשואה. ורבי ישראל אריה לייב הסתלק באנגליה בגיל 46, ומשם בשקט הוא עבר לבית העלמין העתיק בעיר הקודש צפת. הסתלקותו הייתה בי"ג באייר תשי"ב, שנה ושלושה חודשים אחרי שהרבי קיבל על עצמו להיות הנשיא השביעי והאחרון של חסידות חב"ד, הרבי שלנו. אמא של הרבי, הרבנית חנה, לא ידעה על הסתלקות בנה ישראל אריה לייב, מכיוון שהרבי שלנו הסתיר זאת. הוא לא רצה שיגרם לצער או חז ושלום חולי. מה עשה הרבי כדי שאימו לא תצטער? הוא כתב מכתבים במשך תקופה ארוכה בשם אחיו לאימו הרבנית, שגרה ברחוב פרזידנט בשכונת הרבי. כך היה במשך כ-12 וחצי שנים. הרבי מלך המשיח הסתיר את הידיעה על הסתלקות אחיו. 12 וחצי שנים? כן, 12 וחצי שנים. אני חושב שאני צריך להשתפר קצת בכיבוד הורים, ואני שמח שסיפרת על הרבי. אני מבין את ההשגחה הפרטית. תכננתי להגיע מחר, והגעתי היום על מנת לפגוש אתכם. אם ההורים קוראים לנו, אנחנו מיד צריכים לרוץ אליהם. אני מבטיח בעזרת השם להקפיד על זה. נפל לך הדף קודש על הרצפה. זה לא שלי. תראה לי. יש לנו עכשיו את כל האותיות. ברוך השם. טוב, אני חייב ללכת. אולי ניפגש בעזרת השם ביום שלישי בכינוס. ואם לא, אז בוודאי שניפגש בל"ג בעומר אצל רשב"י. אולי בלילה, בבוקר אנחנו בתהלוכות. טוב, אני מאמין שבעזרת השם ניפגש עוד לפני זה, בבית המקדש השלישי בירושלים, וכל הצדיקים איתנו ביחד. תראות. להתראות. נו, פולה, איך הייתה לך התוכנית הראשונה? ברוך השם, מחכימה ומועילה. למדנו על כיבוד הורים ועל דאגה שלא יצטערו.
אפילו לרגע. אנחנו מזמינים אתכם להגיע לכינוס של יוסף יצחק ומוישה מאיר, בתאריך י"ג אייר. ממש עוד כמה ימים. אני חושב אולי לתכנן להספיק להגיע לשם. כדאי לך, באמת חשוב להגיע לשם. ושימו לב, בנוסף לזה אנחנו פותרים כאן מבצע חדש, פולה, מבצע כיבוד הורים. תפנה אל ההורים, הם צופים בתוכנית. זה נכון, גם ההורים צופים בתוכנית, אז שימו לב הורים יקרים. אם שמתם לב בזמן האחרון שבנכם מקפיד על כיבוד הורים, עוזר בבית, נותן חלק מהעול בבית, זה בדיוק הזמן. להיכנס את LMS צריבות השם, העזרו בקוד האישי של החייל או החיילת והדכנו אותנו שבנכם ביצע את המשימה. בעוד חודשיים, בעזרת השם, נגריל כאן, פולה ואני, 10 פרסים מהמוצרים היוקרתיים ביותר של צבאות השם, מבין כל העומדים במשימה. כן, גם מנחם. כן, שלמה מאיר. אנחנו מצטרפים כעת למבצע החשוב הזה, מוסיפים לפרסים את החוברת הזאת. מה קרה שהחלטתם לוותר עליה? חשוב לנו מאוד לעודד ילדים לכיבוד הורים. כן, לפעמים אנחנו פוגעים בהורים שלנו גם מבלי לעצמם. צריך לחשוב כל הזמן וללמוד מהדרך שמלמד אותנו הרבי. שלמה מאיר ויוסף יצחק, תשמעו, ההחלטה הטובה שלכם מרגשת במיוחד. התקדמנו בעוד צעד נוסף ומשמעותי בדרך לקבלת פני משיח. הרבי גאה בכם, שאתם חייליו. מנחם, אני חושב ברצינות לנסוע לכינוס שלהם בצפת. בהחלט מגיע להם שתהיה חלק מכינוס צבאות השם שלהם, אז שימו לב, יום שלישי, י"ג אייר, בשעה 2 בצהריים עד השעה 3. פולה. פולה יהיה שם ויחכה לכם יחד עם מוישה מאיר ויוסף יצחק. אני מאמין שעוד קודם לכן, בעזרת השם, יתקיים הייעוד הקיצו ורננו שכני אופור והוא בסייחום, וניפגש כולנו יחד בבית המקדש.